מה בכלל בין, אם אנחנו מבינים שיש שלושה מצבים של התודעה, אז מי שיגיד סתם פילוסופיה, מה זה יכול לעזור? יכול למפות איפה אתה נמצא מהמחשבות שלך. אז דבר ראשון, אפשר למפות ולראות, לראות שנניח התודעה היא מאוד אקטיבית, אז לזהות שיש כבר כיסוי, משהו מכסה, מכסה או על מי שאני, יש פה כיסוי והיא מקרינה עכשיו והיא בתגובה ויש שם הזדהות, ולקבל שזה מצב שהוא כרגע כמו שהוא, ואז להבין שכל מצב תודעתי הוא כל הזמן בתנועה והוא משתנה. זה אומר שלרגע התודעה יכולה להיות בהירה, אחרי רגע יש כיסוי והקרנה. מצב אחר היא בתגובה, זה אומר כבר יש את הכיסוי. אם מבינים את זה, אפשר לראות, זה מחזיר את התודעה לבהירות, לראות את זה כמו שזה. בלי רצון שזה יהיה אחרת. Okay? דבר שני, שכשיש הקרנה, יש משהו שמכסה, אפשר ללכת ולראות מה מכסה. כי אם אני אלך לכיסוי והוא יוסר, גם ההקרנה תעלה. שניהם ביחד הם נעלמים. כי לא, אם יסרתי את מה שכיסה לחבל, אז כבר אין נחש. זאת אומרת, אם אני רואה שהפחד הוא דמיוני, מה שכיסה לי לא לראות את זה, נעלם. באותו רגע הכל נעלם. כי הפחד הוא הקרנה. נכון? היא הקרנה לעתיד. זה אומר מצב של projection, אקטיביות. זה רג'סיק. עכשיו, מה מכסה? יש משהו שמכסה, הכיסוי גורם לדברים להיראות אחרת ממה שהם. הפחד בעצם מכסה, דבר ראשון, על מה שקורה ברגע הזה. דבר ראשון. הוא לא מאפשר לראות שאני מספר שהמציאות שלי הולכת, היא כזאת וכזאת, ואני לא רואה שהמציאות זה מה שהיא כרגע. אין לי שום קשר. משהו כיסה על המציאות, זה עיוור. ועוד דבר שהכיסוי עשה, כיסה על מי שאני בכלל. שכחתי מי אני. ואז אני חושב שמי שאני זה ישות נפרדת שהולכת לחוות את החלום הזה. Okay? אם אני לא מצליח לפרק את זה, לראות את זה, הקרנה תראה לי חיה, קיימת, אמיתית, כמו סרט. וזה מאוד חשוב עם פחד לחטוף את הסרט. רואה, חלום ולחזור, זה כמו לאסוף את התודעה חזרה למציאות. לכן כל אדם נאור מבין שאם אדם רוצה לדאוג לעתיד, שיחזור להיות נוכח ברגע הזה, למציאות. רק כך הוא יוכל לדאוג לעתיד. אם הוא ינסה לדאוג לעתיד בדמיון, הוא לעולם לא ידאג לעתיד. אז הוא בעצם יכול להצביע, תעשה את המציאות לפחות, תחיה את החיים. זה יהיה ה-primary focus of your life. הדבר הראשוני של חייך, לחיות את החיים, את המציאות כמו שהיא, ולא לחיות חלום. אל תנוע לחלום. ואם מתוך רגל התודעה נע לחלום, תראה את זה כחלום, וזהו. אל תתן לזה להתפתח. כי אם אתה נוגע בזה וזה מתפתח, אתה עכשיו רוצה את החלום יותר מהחיים. ואתה חושב שאתה רוצה לחיות את החיים. לא, באותו רגע אתה רוצה לחיות חלום, לא את החיים. אז זה יכולת גם הבדלה.
אז ההבנה של המצבים יכול ישר לעורר הבדלה. שכמובן, אם עושים את ההבדלה, זה מסיר גם את הכיסויים. מסיר את הכיסוי, או מסיר את ההקרנה. כשהתודעה היא בהירה, אין שם הזדהות. אז בעצם השקט זוהר דרכה. אז התודעה היא בעצם חופשייה. באותו רגע, למרות שיש תודעה, היא חופשייה. כי אין משהו שגורם לדברים לראות אחרת ממה שהם, והיא לא אקטיבית, היא לא כל כך מתעסקת, היא לא, לא בכלל, לא מתעסקת בעתיד, ולא מתעסקת במה שהיה. זה לא מעניין, אין, זה לא... תודעה ביה, לא, זה, אין לה עניין בזה.